הלאה לכולם, שמי אופיר אורן, אני גר בקיבוץ מענית, ואני ממש שמח להזמין אתכם לפסטיבל צ'יקונדה הרביעי שיתקיים בשבת הקרובה, בשני למאי. אני אצרף לינק לאתר, אתם מוזמנים לראות את הליינאפ שלנו, יש לנו סדנאות תנועה, די-ג'יים, המון המון הפתעות. פשוט נכנסים לאתר, קוראים את הליינאפ ומצטרפים. הפסטיבל יהיה במשך כל היום, אנשים ינגנו מהבית שלהם, אתם מוזמנים להיות איתנו. יש לנו רק 100 מקומות, אבל יהיה גם כן את השידור בפייסבוק, ככה שתוכלו גם כן, מי שאין לו זום, להיכנס דרך הפייסבוק. ותזמינו חברים שלכם. אגב, הפסטיבל הולך להיות לא רק בישראל, אלא בכל העולם. יש לנו כרגע קשר עם מנהלת הקהילות של בלוס אנג'לס של הישראלים. אנחנו רוצים להביא לכמה שיותר אנשים שיהיו פנימה. קדימה, בואו תצטרפו אלינו יום שבת, פסטיבל צ'יקונדה הרביעי. יהיה כיף. ביי ביי.